לפני 10 שנים, קצת יותר, הייתי בדרבי, בלומפילד. ישבתי בשער 7. דקה 29, אבוקסיס מכניס גול, וכל היציע על הרגליים. אבל מה זה על הרגליים? כולם קופצים, הספסלים רועדים, וכולם מתחבקים אחד עם השני. וזה פתאום תפס אותי. מה גורם לאנשים להתחבר כך בגלל כדורגל? אז החלטתי לחקור את זה. נעים מאוד, שמי דוקטור יונית רוקי מנשה, וחקרתי את ארגוני אוהדי הכדורגל בספרד, וההשפעה שלהם על הקהילה המקומית. הטלפון הראשון, כשנחתתי בסביליה, היה לחואן קסטרו, אוהד של סביליה פוטבול קלוב, שמאוד שמח שיש מישהו שמתעניין במועדון, הופתע לשמוע שאני ישראלית, ועוד יותר הופתע מזה שאני אישה. אז הוא קבע איתי בפניה שלו בשבע בערב. מה זה פניה? אז זהו, שאני אמנם דוברת ספרדית שפת אם, ארגנטינאית, אבל אני מודה את המילה פניה לא הכרתי. אז התקשרתי לאבא. אבא שלי הרגיע אותי שזה זה ארגון והכל בסדר, ובשבע בערב יש שם מספיק אנשים. אז מה זה פניה? הפירוש היבש של המילה פניה זה איזשהו מבנה, מקום, שמתרחשים בו אירועים של פולקלור עממי בליווי אוכל ושתייה. פניה של פלמנקו, למשל, זה מקום שאנשים שאוהבים פלמנקו מגיעים לשם בשביל לצפות בהופעות של פלמנקו, לאכול ולשתות. ועל אותו קונספט, פניה של פוטבול. מקום שאנשים שאוהדים את אותו מועדון כדורגל מגיעים לשם בשביל לצפות ביחד, במשחקים, לאכול ולשתות. הפניה הראשונות הוקמו בתחילת המאה הקודמת בספרד, ולאט לאט הם התחילו להתפשט. אני חקרתי את ריאל בטיס בלומפיה ואת סביליה פוטבול קלוב, שני מועדוני הכדורגל המקצועניים של העיר סביליה, ולכל אחד מהמועדונים מעל ל-300 פניאז ברחבי ספרד. ואיך זה התחיל? קבוצת אנשים שועדת את אותו מועדון וחיה באותו כפר, רוכשת ביחד או סוחרת ביחד מהכסף הפרטי שלהם איזשהו מבנה. הם משפצים אותו, מקימים בר, מקימים מטבח, מעצבים אותו, צובעים את המקום בצבעים של המועדון, שמים תמונות של שחקנים על הקירות, דגלים, סמלים, שמים טלוויזיה בחלל החדר ולוקחים דמי חבר. והמילה חבר היא מאוד קריטית, כי אנחנו מדברים על קהל שהוא גברי לחלוטין. זה בעצם מועדון סגור לגברים בלבד. הפניה נפתחה בשעות ששידרו את משחקי הכדורגל, ככה חברים בפניה ידעו מתי להגיע. אז הם היו באים, צופים ביחד במשחק, אוכלים ושותים. אז אם מוכרים שם בירה וטאפס, אפשר פשוט לקרוא לזה בר, לא? אז זהו שלא, כי זה היה הרבה מעבר לזה. קודם כל, מרגע שהפניה הוקמה, החוק הספרדי מתייחס אליה כאל התאחדות לכל דבר, וככזו היא חייבת להיות רשומה במוסדות השלטון המקומי. זה אומר שהאהדה הפכה להיות ממוסדת. דבר שני, הפניה התחילה לתפוס חלק נכבד מהחיים של האוהדים. הם התחילו לבלות שם יותר ויותר זמן. הם ארגנו נסיעות למשחקים של הקבוצה, והם ערכו בפניה את הבכירים של ההנהלה, השחקנים, אבל הם גם ערכו שם אירועים פרטיים. הם אכלו שם צהריים, התחילו לשחק דומינו, ברידג'. הטלוויזיה לא שידרה רק את המשחקים של בטיס, למשל. היא כבר הייתה בלופ על ערוץ הספורט, וכל מה שקשור לספורט היה בלופ. וזה ממש הפך להיות איזשהו מרכז קהילתי לאותם אוהדים. ולאט לאט הם התחילו לעשות דברים גם בשביל הקהילה שסבבה אותם. הפניה התחילה לקחת חלק בכל האירועים התרבותיים והחברתיים של הכפר, בפסטיבלים דתיים, בירידים שנתיים. הם ערכו ערבי התרמה למשפחות נזקקות, והם סייעו לילדים במצוקה, היו איתם אחרי צהריים, שיחקו איתם כדורגל כדי שהם לא ידרדרו לפשע. הם אספו כסף לשפץ את הכנסייה, אספו כסף מהחברים של הפניה. יש פניה בפילס של סביליה שאימצה ארגון שמסייע לאנשים עם מוגבלויות. וכל זאת מתוך מטרה לשמור על איזושהי סולידריות חברתית ולא להיות מנותקים ממה שקורה מחוץ לפניה. הפניה הפכה להיות עמוד תווך מרכזי בקהילה, בדיוק כמו מוסדות הדת והמוסדות הפוליטיים. ובתקופת הדיקטטורה אנחנו רואים משהו מאוד מעניין. אנחנו רואים שהפניה
היא המקום היחיד שהאוהדים, החברים של הפניה, מרגישים בטוחים. כי התאספויות היו אסורות, אבל מפגשים ספורטיביים היו מותרים. ובפניה כל אחד מהחברים היה שווה בין שווים, ולכל אחד מהחברים היה קול, וקולו נשמע. וכל אחד מהם היה יכול להיבחר לאחד מהתפקידים בהנהלה, גזבר, נשיא, סגן נשיא. וכל אחד מהחברים היה יכול לבחור משהו שבספרד הדיקטטורית תחת פרנקו היה בלתי אפשרי באותם זמנים. והפניה הספרדית הפכה להיות חלק מהחברה האזרחית באותם שנים. כי היא סיפקה להם את המקום היחיד להתנסות בפרקטיקות פוליטיות דמוקרטיות. ואנחנו רואים תופעה מאוד מעניינת בתקופת הדיקטטורה, כי דווקא תחת דיקטטורה קמים הרבה ארגונים שהם דמוקרטיים במהות שלהם, והם מוקמים על ידי אנשים שלא יודעים מהי דמוקרטיה, ושנולדו לתוך דיקטטורה. והתופעה הזאת של הפניאז היא מאוד מעניינת לא רק מהסיבה הזאת, אלא כי היא מראה איך משהו שמתחיל נטו מתוך אהדה, הופך להיות חלק אינטגרלי ובלתי נפרד מהחיים של האוהדים. ולא רק שלהם, אלא הוא משפיע גם על הסביבה של האוהדים. והפניה הספרדית היא באמת ההוכחה שכדורגל, קלישאתי ככל שהיא שמה, המשפט הזה שכדורגל לא משחקים רק על המגרש, אבל כדורגל באמת מצליח להשפיע על חיים של אנשים ומשנה אותם. ותראו אותי למשל, הדרבי לפני קצת יותר מ-10 שנים, הביא אותי לעמוד מולכם על הבמה הזאת היום. תודה רבה.